שעות בודדות אחרי פיטורי שרת המשפטים איילת שקד, בצלאל סמוטריץ', שרואה עצמו כמחליפה הטבעי, נתן נמש, הצהרת כוונות. כן, אנחנו רוצים את תיק המשפטים, כי אנחנו רוצים השיבה שופטינו כבראשונה. הבוקר, בכאן רשת ב', קיבלנו פירוש סמוטריץ' לדברים, חזרה לימי דוד המלך, בגרסת 2019. מדינת ישראל, מדינתו של העם היהודי, בעזרת השם, תחזור להתנהל כפי שהתנהלה בימי דוד המלך ושלמה המלך על פי משפט התורה, כמובן, מהתאמה לימים האלה ולאתגרים האלה ולכלכלה הזאת ולאיך שחיה החברה בשנת 2019. דברי סמוטריץ' עוררו כצפוי סערה. ראש הממשלה צייץ ערב בחשבון הטוויטר שלו, ישראל לא תהיה מדינת הלכה. נתניהו לא היה היחיד. יש לי המלצה אחת לבנימין נתניהו. אם ירשיעו אותך בכל העבירות שבהם אתה מואשם, תאמין לי, אתה לא רוצה שיתפלו בך לפי דין תורה. שבו יש עבדות, שבו יש סקילה, ואת זה לא אומר איזה שיקור הזוי שממלמל לעצמו ברחוב חזונות מוזרים, אלא אדם שהוא מועמד בעיני עצמו ובעיני ראש הממשלה לתפקיד שר המשפטים, לתפקיד שר החינוך. ומי שחושב שהממשלת הלכה זאת סיסמה, תקשיבו היטב מה אמר אתמול סמוטריץ'. זה כבר לא נער גבעות הזוי. זה מועמד רציני לקבל תיק משרד המשפטים. ואחרי הסערה הגיעה ההבהרה. בפוסט בפייסבוק כתב סמוטריץ', זריקת המונח המפחיד מדינת הלכה לחלל האוויר והפרחת סיסמאות חסרות בסיס על סקילות והוצאות להורג הן פופוליזם זול שמתאים אולי לקמפיין בחירות שטחי של פוליטיקאים קטנים. לא נחזור לימי התנך. אנחנו רוצים להשיב את משפט התורה למכונו, וזה יקרה. זה יקרה כפי ששכם חזרה לנו, וחברון חזרה לנו, והכותל חזר לנו, והר הבית חזר לנו, ומשפט התורה יחזור לנו.